פרק ט. וילך אבימלך בן ירובעל שכמה אל אחי אמו, וידבר עליהם ואל כל משפחת בית אבי אמו לאמור, דברו נא באוזני כל בעלי שכם מה טוב לכם, המשול בכם 70 איש כל בני ירובעל, אם משול בכם איש אחד, וזכרתם כי עצמכם ובשרכם אני. וידברו אחי אמו עליו באוזני כל בעלי שכם את כל הדברים האלה, וית ליבם אחרי אבימלך, כי אמרו אחינו הוא. ויתנו לו 70 כסף מבית בעל ברית, ויזכור בהם אבימלך אנשים ריקים ופוחזים, וילכו אחריו. ויבוא בית אביו עופרתה, ויהרוג את אחיו בני ירובעל 70 איש על אבן אחת, ויבטר יותם בן ירובעל הקטון כי נחבא. ויאספו כל בעלי שכם וכל בית מילו, וילכו וימליכו את אבימלך למלך עם אלון מוצב אשר בשכם. ויגידו ליותם, וילך ויעמוד בראש הר גריזים, ויישא קולו ויקרא ויאמר להם, שמעו אלי בעלי שכם וישמע עליכם אלוהים. הלוך הלכו העצים למשוח עליהם מלך, ויאמרו לזית, מולך עלינו. ויאמר להם הזית, החודלתי את דשני אשר בי יכבדו אלוהים ואנשים, והלכתי לנוע על העצים. ויאמרו העצים לתאנה, לכי את מולכי עלינו. ותאמר להם התאנה, החודלתי את מותקי ואת תנובתי הטובה, והלכתי לנוע על העצים. ויאמרו העצים לגפן, לכי את מולכי עלינו. ותאמר להם הגפן, החודלתי את תירושי המשמח אלוהים ואנשים, והלכתי לנוע על העצים. ויאמרו כל העצים אל האטד, לך אתה מלוך עלינו. ויאמר האטד אל העצים, אם באמת אתם מושכים אותי למלך עליכם, בואו חסו וצילי, ואם אין, תצא אש מן האטד ותאכל את ארזי הלבנון. ועתה, אם באמת ובתמים עשיתם ותמליכו את אבימלך, ואם טובה עשיתם עם ירובעל ועם ביתו, ואם כגמול ידיו עשיתם לו אשר נלחם אבי עליכם, וישלך את נפשו מנגד ויצל אתכם מיד מדיין, ואתם קמתם על בית אבי היום ותהרגו את בניו 70 איש על אבן אחת, ותמליכו את אבי מלך בן אמתו על בעלי שכם, כי אחיכם הוא. ואם באמת ובתמים עשיתם עם ירובעל ועם ביתו היום הזה, שמחו באבי מלך וישמח גם הוא בכם. ואם אין, תצא אש מאבי מלך ותאכל את בעלי שכם ואת בית מילו, ותצא אש מבעלי שכם ומבית מילו ותאכל את אבי מלך. וינוס יותם, ויברח וילך בארה, וישב שם מפני אבי מלך אחיו. ויסר אבי מלך על ישראל 3 שנים. וישלח אלוהים רוח רעה בין אבי מלך ובין בעלי שכם, ויבגדו בעלי שכם באבי מלך. לבוא חמס 70 בני ירובעל, ודמם לשום על אבי מלך אחיהם אשר הרג אותם, ועל בעלי שכם אשר חיזקו את ידיו להרוג את אחיו. וישימו לו בעלי שכם מערבים על ראשי ההרים,
ויגזלו את כל אשר יעבור עליהם בדרך, ויוגד לאבי מלך. ויבוא געל בן עבד ואחיו, ויעברו בשכם, ויפתחו בו בעלי שכם. ויצאו השדה, ויבצרו את כרמיהם, וידרכו, ויעשו הילולים, ויבואו בית אלוהיהם, ויאכלו וישתו, ויקללו את אבי מלך. ויאמר געל בן עבד, מי אבי מלך ומי שכם? כי נעבדנו, הלא בן ירובעל וזבול פקידו, עבדו את אנשי חמור אבי שכם, ומדוע נעבדנו אנחנו? ומי ייתן את העם הזה בידי, ואסירה את אבי מלך? ויאמר לאבי מלך, רבה צבאך וצאה. וישמע זבול שר העיר את דברי געל בן עבד, וייחר אפו, וישלח מלאכים אל אבי מלך בתורמה לאמור, הנה געל בן עבד ואחיו באים שכמה, והנם צרים את העיר עליך, ועתה קום לילה, אתה והעם אשר איתך, וארוב בשדה. והיה בבוקר כזרוע השמש, תשכים ופשטת על העיר, והנה הוא והעם אשר איתו יוצאים אליך. ועשית לו כאשר תמצא ידיך. ויקום אבי מלך וכל העם אשר עמו לילה, ויערבו על שכם ארבעה ראשים. ויצא געל בן עבד, ויעמוד פתח שער העיר, ויקום אבי מלך והעם אשר איתו מן המערב. וירגע את העם ויאמר אל זבול, הנה עם יורד מראשי ההרים. ויאמר אליו זבול, את צל ההרים אתה רואה כאנשים. ויוסף עוד געל לדבר ויאמר, הנה עם יורדים מעם טבור הארץ, וראש אחד בא מדרך אלון מעוננים. ויאמר אליו זבול, איה אפוב פיך אשר תאמר, מי אבי מלך כי נעבדנו, הלא זה העם אשר מאסת בו, צנע עתה והילחם בו. ויצא געל לפני בעלי שכם, וילחם באבי מלך, וירדפהו אבי מלך, וינוס מפניו, ויפלו חללים רבים עד פתח השער. וישב אבי מלך ברומה, ויגרש זבול את געל ואת אחיו משבט בשכם. ויהי ממוחרת, ויצא העם השדה, ויגידו לאבי מלך, ויקח את העם, ויחצם לשלושה ראשים, ויארוב בשדה, ויר והנה העם יוצא מן העיר, ויקום עליהם, ויקם. ואבי מלך והראשים אשר עמו פשטו ויעמדו פתח שער העיר, ושני הראשים פשטו על כל אשר בשדה ויקום. ואבי מלך נלחם בעיר כל היום ההוא, וילכוד את העיר ואת העם אשר בה הרג, וייטוץ את העיר ויזרעיה מלח. וישמעו כל בעלי מגדל שכם, ויבואו אל צריח בית אל ברית, ויוגד לאבי מלך כי התקבצו כל בעלי מגדל שכם. ויעל אבי מלך הר צלמון, הוא וכל העם אשר איתו, ויקח אבי מלך את הקרדומות בידו, ויכרוד שוחת עצים, ויישאיה, ויישם על שכמו, ויאמר אל העם אשר עמו, מה ראיתם עשיתי, מהרו עשו כמוני. ויכרתו גם כל העם, איש שוחו, וילכו אחרי אבי מלך, וישימו על הצריח, ויציתו עליהם את הצריח באש, וימותו גם כל אנשי מגדל שכם, כאלף איש ואישה.
וילך אבימלך אל תבץ, וייחן בתבץ, ויילכדה. ומגדל עוז היה בתוך העיר, וינוסו שמה כל האנשים והנשים, וכל בעלי העיר, ויסגרו בעדם, ויעלו על גג המגדל. ויבוא אבימלך עד המגדל, ויילחם בו, ויגש עד פתח המגדל לשורפו ואש. ותשלך אישה אחת פלח רכב על ראש אבימלך, ותריץ את גולגולתו. ויקרא מהרה אל הנער נושא כליו, ויאמר לו, שלוף חרבך ומוטטני, פן יאמרו לי, אישה הרגת הוא. ויתקרהו נערו, ויאמוד. ויראו איש ישראל כי מת אבימלך, וילכו איש למקומו. וישב אלוהים את רעת אבימלך אשר עשה לאביו להרוג את 70 אחיו. ואת כל רעת אנשי שכם השיב אלוהים בראשם, ותבוא עליהם קללת יותם בן ירובעל.